לא להתקרב. מה קורה? תעצור, אתה הולך אליו, נו, מה? תוריד את היד שלך. תעצור אותו, מהצוואר שלי. אתה חונק אותי. לא לעבור, הוא חונק אותו. לא לעבור, לא לעבור. הוא חונק אותו. שוטר, לא לעבור. לא לעבור. הוא חונק אותו. הוא חונק אותו. תוריד את היד שלך. Don't touch me with your gun, move away. Don't touch me with your gun. אתה חונק אותי. אתה חונק אותי. בוא רגע בבקשה. צריך סיוע. אתה חונק אותי. דווקא אני צריך סיוע שלך. אתה חונק אותי. אני צריך סיוע שלך, כרגע אתה לא... אסור לך. אתה חונק אותי. אתה חונק אותו. אתה חונק אותו. אתה מושך אותי.